אנחנו נמצאים היום כבר בפסח שני. לא להאמין, אבל אנחנו כבר נמצאים בפסח שני, ויש בסיפור של פסח שני משהו מאוד מאוד מיוחד, שהוא משותף לעוד שתי פרשיות בתורה. פסח שני ועוד שתי פרשיות בתורה. הפרשה הראשונה זו פרשת בנות צלופחד, והפרשה השנייה זו פרשת בני יוסף. והפרש. יש משהו מאוד מיוחד בפרשה הזאת של פסח שני, והיא שלכאורה הפרשה של פסח שני לא נכתבה בתורה. במקור היא לא נכתבה. זה לא שעל הסדר של הפרשיות נכתבה פרשת פסח שני. לא כך. פרשת פסח שני הייתה פרשה שהייתה גנוזה, ובעצם לא נכתבה. אבל אז מגיעים אותם אלו שהיו טמאים לנפש אדם, חז"ל אומרים אלה נושאי ארונו של יוסף, הם מגיעים והם דופקים על השולחן, והם אומרים, מה אנחנו גרועים יותר, שאנחנו איננו יכולים להקריב קורבן פסח במועדו? אז בסדר, אנחנו טמאים לנפש אדם, מה אפשר לעשות? מישהו הרי צריך לסחוב את הארון. אז בגלל זה שאנחנו אלו שסופים את הארון, אז בגלל זה אנחנו נפסיד את הקרבת קורבן הפסח? והם באים בסוג של איזושהי מין טענה כזאת כלפי ריבונו של עולם. ומה עושה ריבונו של עולם? ריבונו של עולם מחדש פרשה חדשה, שהיא פרשת פסח שני. ומתחדש העניין הזה, שאם היו טמאים לנפש אדם, או שהיו בדרך רחוקה, ונאלצו שלא לעשות את הפסח, במועדו, אז הקדוש ברוך הוא אומר, לא נורא, יעשו חודש אחד אחרי זה, והתחדש פסח שני. וקיבלנו פרשייה חדשה בתורה. העניין הזה של פרשיות שאינן כתובות בתורה, וחזרו ונכתבו בתורה אחרי דרישה של מישהו, חוזר על עצמו גם בבנות צלופחד. בנות צלופחד באות ואומרות, אבינו מת, לא היו לו בנים כי אם בנות, חמש בנות יש לו, ועכשיו, כשאבינו מת, אז מי יורש אותו? מי יורש אותו? והן מרגישות שכאילו הן מאבדות איזשהו חלק, נחלה, בעם ישראל. והן רוצות לרשת את ירושת אביהם. הן רוצות להיכנס תחתיו. אומרות, בהיעדר בנים, מישהו צריך להיכנס פה במקום. מעלות מה שנקרא תביעה לגיטימית. מה הקדוש ברוך הוא אומר? כן, בנות צלופחד דוברות. נתון תיתן להם נחלה בתוך נחלת אחי אביהם. לוקחים את נחלת צלופחד ומעבירים אותו לחמשת בנותיו. זאת הייתה פרשייה שלא הייתה כתובה. בנוהג שבעולם ועל פי ההלכה, הבנים יורשים את אבותיהם, והאישה חולקת יחד עם בעלה במקום שאליו היא הולכת. אבל לא היה פרשייה כזאת של ירושת הבנות. והנה, הגיעו בנות צלופחד, דפקו על השולחן ואמרו, למה אנחנו גרועות יותר? מה זה הדבר הזה? כן, בנות צלופחד דוברות, התחדשה פרשייה שלא הייתה כתובה במקור. הפרשה השלישית היא פרשת בני יוסף, שבמקרה היא פרשייה שנולדה בעקבות הפרשייה של בנות צלופחד. כי בנות צלופחד הרי קיבלו את הנחלה, באים בני יוסף, שצלופחד היה מנחלת בני יוסף, באים בני יוסף ואומרים, רגע, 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 אם בנות צלופחד ירשו את נחלת צלופחד, עכשיו הם תתחתנה עם בנות שבט אחר, עם בני שבט אחר, ומה שיקרה זה שנחלת צלופחד
בעקבות הנישואין של בנו צלופחד לבני שבט אחר, תעבור מצלופחד, שבט יוסף, לאותו שבט שאיתו הם מתחתנות. בעצם הילדים של בעלם, שזה גם הילדים שלהם, היום למשל הם גרים בשבט אשר, אז הנחלה הזאת תהפוך להיות לנחלת שבט אשר. וכך יתחילו להיווצר מובלעות של שבטים אחרים בתוך שבטים מקוריים, וכך יהיה בלגן גדול. מה קורה בעקבות התביעה הזאת? בא הקדוש ברוך הוא מחדש את אותה פרשייה שלאחר מכן התבטלה בט"ו באב, אבל את אותה הפרשייה שאסור לשבטים לבוא זה בזה, אלא מתחתנים בתוך אותו שבט. למה? כדי שלא תיסוב נחלה ממטה למטה אחר. כדי שלא יקרה את אותו הדבר שממנו פחדו, חששו, בני יוסף. שלוש פרשיות לא היו כתובות בתורה, ואלמלא מישהו היה בא והיה אומר, אני שואל את השאלה, ואני תובע תביעה, ואני רוצה להבין למה אני גרוע יותר, למה לא מגיע לי, למה, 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 אלמלא היה קם איזשהו בן אדם והיה אומר את הדבר הזה, זה היה נשאר תקוע באיזשהו מקום לא מפורש, לא, לא, לא נידון, והיה תקוע ככה. עד שהיה בא מישהו והיה שואל, אבל הנה, הם באו ושאלו תוך כדי, הם באו ושאלו בשעת מעשה. ומכיוון שהם באו ושאלו בשעת מעשה, התחדשה פרשייה חדשה בתורה שלא נכתבה מלכתחילה. זו באמת ייחודיות של הפרשה שאנחנו נמצאים בה, פסח שני. לא נכתבה במקום. אלמלא היו באים נושא ארונו של יוסף וטוענים את הטענה הזאת, לא היה מתחדש בכלל פסח שני, אלא הם היו מפסידים את פסח ראשון, ובזה היה נגמר. מה אנחנו למדים מכאן? ולאיזה כיוון לוקח את זה התפארת שלמה מרדומסק, את כל המימרה הזאת? לאיזה כיוון הוא לוקח את זה? אומר התפארת שלמה מרדומסק, כאן אנחנו לומדים קודם כל, שבעניינים רוחניים, בן אדם צריך לדרוש. בן אדם לא יכול לבוא ולהגיד, טוב, אם זה גורלי, זה גורלי. אלא אדם צריך לבוא ולהגיד, למה אני גרע? גם אני רוצה. גם אני רוצה. ובוודאי שכשהוא בא ממקום של קדושה, הוא אומר, אני רוצה להקריב את קורבן פסח. אני לא רוצה שתיגרע נחלתי בארץ ישראל, לא רוצה שתיגרע נחלתנו בארץ ישראל. אם זה בנו צלופחד ואם זה בני יוסף, לא משנה מה. אבל שבן אדם מגיע ממקום של תשוקה מקודשת, הרי שהטענה שלו הזאת מתקבלת, והקדוש ברוך הוא כותב פרשה חדשה בתורה. מתחדשת פרשה חדשה בתורה. וזה באמת החידוש הגדול של פסח שני, פרשת צלופחד לשבט בני יוסף. אבל בכך אין די, מה שאומר התפארת שלמה מרדומסק. התפארת שלמה מוסיף עוד דבר אחד. והוא אומר, אנחנו יודעים שכתוב, ציון דורש אין לה. ודורשת הגמרא מכלל דבעי דרישה. ציון מחכה שמישהו ידרוש אותה. שמישהו יבקש אותה. ציון לא מתמסרת, לא נותנת את עצמה אלא למי שדורש אותה. בא ודופק על השולחן וצועק, למה ניגרע? מה יש? מה, לא מגיע לנו? למה לא מגיע לנו? אנחנו רוצים גם כן. אנחנו רוצים.
וברגע שהתביעה הזאת, דרישת ציון, מושמעת, זהו אותו רגע שנכתבת פרשייה חדשה לאור התביעה של דרישת ציון. זאת הסיבה שבגללה הרב מוליבר קרא לספר שלו דרישת ציון. מכיוון שהוא הגיע לזה מהמקום שמי שהוא צריך לבוא ולשאול את השאלה למה ניגרה, ולדרוש את ציון מכלל דבעי דרישה, אם אף אחד לא ידורש אותה. אז מה? וכן, כן, כן, אני בהחלט נמצא כבר באווירה של יום שחרור ירושלים. יש לנו עוד ל"ג בעומר לעבור בדרך, אבל כבר יום שחרור ירושלים נצנץ שם באופק. וירושלים דורשת את הדרישה. היא רוצה שידרשו אותה. היא רוצה שמישהו יהיה אכפת לו. ולכן כתוב ציון דורש, אין לה מכלל דבעי דרישה. ממשיך התפארת שלמה מרדומסק ואומר, לפי זה, מה כל אחד ואחד מאיתנו צריך לעשות בקשר לירושלים? וזה הוא כתב לפני בערך 150-170 שנה. כתב את זה התפארת שלמה מרדומסק, בוודאי לפני פרוץ הציונות. והוא אומר כך, הוא אומר, כל אחד ואחד מאיתנו כמו בני יוסף, צריך לבוא אל הקדוש ברוך הוא, ולהגיד לו, ריבונו של עולם, למה תיגרע נחלתנו? ולמה הסיבות את הנחלה ממתה אחד, שהוא מתה בני ישראל, למתה הישמעאלים? ככה הוא כותב. וכל אדם צריך לבוא ולתבוע, שלא תיסוב נחלה ממתה בני ישראל, למתה אחר, הם הישמעאלים. והוא אומר, אם על בתוך השבטים בינם לבין עצמם הקפידה התורה שלא תיסוב נחלה ממתה למתה אחר, על אחת כמה וכמה היא תקפיד התורה שלא תיסוב נחלה ממתה עם ישראל למתה של עמים אחרים שמנסים לקחת לו את הנחלה שלו. אז מה מצופה מאיתנו? המצופה מאיתנו זה כמו בני יוסף, כמו נושא ארונו של יוסף, כמו בנות צלופחד. המצופה מאיתנו זה לבוא ולהגיד, למה ניגרע? מה קורה? מה קורה? למה? למה? מה, לא מגיע לנו? אנחנו רוצים, הנה, אנחנו מוסרים את הנפש בשביל זה. אז תן לנו את זה, זה מגיע לנו. לבוא ולתבוע, לבוא ולדרוש. והוא אומר, ברגע שאנחנו נבוא ונדרוש, כך כותב התפארת שלמה מרדומסק, ברגע שאנחנו נבוא ונדרוש, מה שיקרה באותו הרגע, זה שהקדוש ברוך הוא יכתוב פרשה חדשה. תתחדש פרשה חדשה שלא הייתה כתובה עדיין. הפרשה הזאת מחכה להיאמר, היא מחכה להיכתב בספר התורה. והפרשה הזאת היא הפרשה של ולא תיסוב נחלה ממתי בני ישראל למתי הישמעאלים. כך הוא כותב, לפני 170 שנה. אלא מה? שצריך שמישהו ידרוש. עכשיו, מה אנחנו בעינינו ראינו? בעינינו ראינו. הרי אנחנו בעינינו ראינו, שבמשך שנים על גבי שנים אף אחד לא דרש. וכיוון שלא דרשנו, לא קיבלנו. אנחנו נמצאים עכשיו בין שני ימים גדולים, בין יום העצמאות לבין יום שחרור ירושלים, ששני הימים האלו התחדשו עלינו שתי פרשיות, שאלמלא היינו באים והיינו דורשים, לא היינו מקבלים את הפרשיות האלו. עוד עכשיו היינו מתעסקים עם הירדנים, עם, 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 עם בית חולים הרצופים, עם כל מיני פטנטים, איך להיכנס לשם. עד עכשיו הרי עוד היינו שרויים בתוך הדבר הזה. אבל הודו לשם כי טוב שהתחדשה הדרישה. מכיוון שהתחדשה הדרישה, נכתבה הפרשה. בדיוק אותו הדבר כמו פסח שני. מה אני רחוק? אני לא בסדר במשהו? אז למה לא מגיע לי פסח? לבלתי אקריב את קורבן השם. מה? לא מגיע לי? מגיע לי, מכיוון שמגיע לי, נכתב את הפרשה. וממשיך התפארת שלמה מרדומסק, והוא אומר, וזה אני רוצה לסיים. הוא אומר, כתוב בפרשת ניצבים, ואמר הדור האחרון,
בניכם אשר יקומו מאחריכם, והנוכרי אשר יבוא מארץ רחוקה. וראו את מכות הארץ ההיא ואת החלואי אשר חילה השם בה, גופרית ומלח, שריפה כל ארצה, לא תזרע ולא תצמיח ולא יעלה בה כל עשב, כמהפכת סדום ועמורה, אדמה וצבויים, אשר הפך השם באפו ובחמתו. ואמרו, על מה עשה השם ככה לארץ הזאת? מחורי האף הגדול הזה? שואל התפארת שלמה מרדומסק, למה הקטע הזה מתחיל בכותרת, ואמר הדור האחרון, בניכם אשר יקומו מאחריכם? למה זה מתחיל עם הכותרת, ואמר הדור האחרון? ומיישיב התפארת שלמה מרדומסק, אומר לא, ואמר הדור האחרון, אלא הדור שיקום וישאל את השאלה, על מה עשה השם ככה לארץ הזאת, מחורי האף הגדול הזה, הוא יהיה הדור האחרון. זה לא שהדור האחרון יגיד, אלא הדור שיגיד יהיה גם הדור האחרון. בעינינו ראינו. בעינינו ראינו. הדור שיתעורר לשאול את כל השאלות הגדולות, על מה עשה השם ככה לארץ הזאת? מחורי האף הגדול הזה? מה קרה? למה? למה ארץ ישראל שוממה? למה איש לא רוצה אותה? למה היא זרוקה ככה? והיא עבלה ושוממה מבלי בניה? מה זה הדבר הזה? אותו הדור שהתעורר לשאול את השאלה הזאת, ברמה הפשוטה ביותר, הוא היה הדור האחרון, הוא זה שהתחיל את מהלך הדור האחרון. הוא זה שהתחיל את מהלך השיבה לארץ ישראל, ובעזרת השם, עד ביאת משיח צדקנו בעזרת השם. אבל הכל התחיל ממה? מלהפסיק לישון ולשאול את השאלה. את אותה שאלה פשוטה, שלמה ניגרע לבלתי אקריב את קורבן השם? מה קרה? מה יש? מה, אנחנו לא מגיע לנו? אנחנו ילדים חורגים פה בסיפור הזה? ברגע שבן אדם מתעורר לשאול את השאלה, מיד מתחדשת ונכתבת עליו פרשייה חדשה. וזוהי הפרשייה שאנחנו כל כך מצפים לכתיבתה. כל כך אנחנו מצפים. אז הנה, אנחנו נמצאים היום ביום של רק תגיד, רק תבקש. פשוט לא ביקשת. אני חושב לעצמי שזה יהיה כזאת פדיחה, שיבוא משיח צדקנו ונשאל אותו, תגיד, למה זה לקח כל כך הרבה זמן? והוא יגיד לנו, כי לא ביקשתם. כי לא ביקשתם. ומה אנחנו נגיד? נכון, ביקשתם. איך היה אומר הרבי מלובביץ'? הרבי מלובביץ' היה אומר, שיש לו הוכחה שכששרים We Want Mashiach Now, לא מתכוונים לזה בלב שלם. וההוכחה שיש לו, שהמשיח עוד לא הגיע. לו יצויר שהם מתכוונים בזה בלב שלם, הוא אומר, כבר לא יכול להיות שאין משיח, לא יכול להיות. אם עדיין אין, כנראה שלא מתכוונים בזה עד הסוף ככה, באמת. יש סיפור כזה ששמעתי, שהגיע פעם איזשהו שליח, שדר כזה לגיוס כספים, הוא הגיע לאוקראינה והסתובב שם בין הכפרים הקטנים, ועשה כסף למען היישוב בארץ ישראל, היישוב היהודי הישן, הוא קיבץ כספים בשביל הכוללים, והוא הגיע לאיזושהי עיירה, והוא נתן שם את הדרשה המסורתית שלו, כן, אותו, תדעו לכם, יבוא משיח צדקנו, ואתם תצטרכו למכור פה את כל הקאצ'קס ואת כל האיזים ואת כל הזה, והכל אתם תצטרכו למכור, ואתם תעלו לארץ ישראל, ומי אתם חושבים יקבל את פניכם שם, אם לא אנחנו? אנחנו נהיה שם. אז אתם צריכים עכשיו לחזק אותנו, אתם צריכים לתרום כסף, כדי שאנחנו נוכל להכין את התשתית, איזה תשתית, אבל תכין את התשתית, כדי לקלוט אתכם כשיבוא משיח צדקנו. היה שם יהודי אחד, יהודי פשוט, תמים,
רץ הביתה, צועק לאשתו, ביילה, ביילה, שמעת, עוד מעט יבוא משיח צדקנו, נצטרך למכור את כל הכבשים ואת כל, ואת כל הקאצ'קס ואת כל הזה, אנחנו נצטרך זה ונצטרך לעלות לארץ ישראל. היא מסתכלת עליו, מבט זועף, אומר, מי סיפר לך את הדברים האלו? הוא אומר, ישנו אחד שדר בבית כנסת, שהוא זה מדבר על ארץ ישראל, וזה, ואוטוטוט יבוא המשיח, וזה העניין של המשיח, זה שכולם יעלו לארץ ישראל. היא אמרת לו, תשמע, כמו שעברנו את חמלניצקי, ככה אנחנו נעבור גם את המשיח הזה שאתה מדבר עליו. נבך, ציון דורש אין לה. מישהו צריך לדפוק על השולחן ולהגיד, מה עם קורבן פסח? מה אנחנו, ילדים חורגים? רגע שאנחנו דופקים על השולחן ואומרים, אני לא ילד חורג, מגיע לי. וככה נראה את כל תפילת ותחזנה עינינו בשולחן לציון ברחמים, וככה נשמע את כל שירת והראינו בבניינו ושמחנו בתיקונו, אם ככה אנחנו באמת הולכים עם הדבר הזה, אז באמת אנחנו זוכים, אבל זה לא רק הדבר הזה. זה לא רק הדבר הזה. זה גם בקשר להרבה דברים אחרים. גם בקשר להרבה דברים אחרים שבן אדם רוצה להשיג בחיים שלו. ובן אדם אומר לעצמו, ריבונו של עולם, תגיד, בשביל מי אני מבקש? על מה אני מבקש? אני מבקש פרנסה, מה אני מבקש פרנסה? בשביל מה? בשביל מה? אתה אמרת לי להתחתן? אמרת לי. אמרת לי להביא ילדים? אמרת לי. אז בשביל מה אני מבקש פרנסה? תגיד לי עכשיו, אתה תגיד לי אותה, ריבונו של עולם, למה אני מבקש ממך פרנסה? בשביל מה? בשביל מה? פרנסה לאשתי אני צריך להביא? צריך להביא. לחלקל ולפרנס את הילדים האלה שברוך השם לכולם מוברק פה באמצע הפרצוף, אני צריך. נו, אז מה? מה אתה רוצה? מה אתה רוצה שאני אעשה? מה אני יכול לעשות? הרי אני עושה את מה שאתה אמרת. אז זהו, ריבונו של עולם, אז מה, אני בן חורג? תביא משהו, נו, שיהיה בשביל שבת, שיהיה משהו לעשות, ככה, שיהיה משהו קצת לאכול, שיהיה זה, וכך הלאה וכך הלאה, כי יוצא בדבר הזה, אותו הדבר, כל אחד ואחד מבקש על בריאות, כל אחד ואחד מאיתנו מבקש על הילדים, כל אחד, מה אנחנו רוצים, מה אנחנו רוצים? כל הדברים האלו, כל מה שאנחנו רוצים, אנחנו רוצים רק דבר אחד, אנחנו רוצים לעשות רצונו יתברך. וזה בדיוק מה שאמר, בדיוק מה שאמר לוי יצחק מברדיצ'ב, שהוא אמר, ריבוי שלא אלו מכביל מדיר מחנה בית, אני רוצה לעשות איתך חליפים. וזה, מה החליפים שאני הולך לעשות איתך? זה, אני אתן לך חטאים, אבונות ופשעים, ואתה תיתן לי בתמורה בני חיי, ואתה תיתן לי בתמורה מחילה או סליחה וחפרה. שמה תאמר שההסכם חליפין הזה, זה שווה בשווה מה שנקרא, אני נותן לך אותו הדבר מה שאתה נותן לי, לא, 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 זה לא שווה בשווה. הואיל ואני נותן לך יותר חטאים, אבונות ופשעים, אז ממילא אתה צריך להוסיף לי עוד משהו. ומה אתה צריך להוסיף לי? אתה צריך להוסיף לי בני חיי ומזוני. ככה הוא אומר לו, בני חיי ומזוני, אני רוצה שאתה תוסיף לי. ובני, הוא אומר, מה זה בני? בנים ובני בנים עוסקים בתורה ומצוות. חיי, מה זה? חי, חי, יודוך וישבחוך. ומזוני, אני רוצה שתוסיף לי ואכלת וסבעת וברכת. זה מה שאני מחפש. במילים אחרות, מה זה בקשות בני חי המזויני שמשקפות את כל מה שבן אדם רוצה בעולם הזה, בני חי המזויני? מה אני רוצה ממך בסך הכל? רוצה ממך בשביל עבודת השם, זה הכל עבודת השם. שום דבר שיהודי עושה, זה לא בשביל עצמו, זה הכל בשביל עבודת השם. ממילא, אם כן, אז כבר יש מקום לדרישה, יש מקום לתביעה. יש מקום לתביעה. הנה, אנחנו באים, ונכתבת פרשייה חדשה. אז אנחנו, הלילה הזה, אנחנו מתפללים ומייחלים ומקווים שאנחנו נבוא לריבונו של עולם עם הרפאינו שלנו, על כל אחד ואחד מאלו שאנחנו מתפללים בעבורו, ומסתבר שאנחנו נאמר לריבונו של עולם, ריבונו של עולם, על מה אנחנו מבקשים. ישנו כאן יהודי אחד שאני מתפלל בעבורו כל יום בתפילה, חזקיה, רפאל, אפרים, בן שרה לאה, שהוא יהודי שכל חייו מוקדשים למה שעשה הקדוש ברוך הוא עם משה רבינו, ויקבור אותו בגיא, הוא קובר מתים. זה מה שהוא עושה, כל חייו. וזה לא משנה באיזה שעה או באיזה זמן מקפיצים אותו מהבית, הוא בא לקבור מתים.
אני אומר, ריבונו של עולם, על מה אנחנו מבקשים ומה אנחנו מתפללים בשביל האיש הזה? הרי זה כולם מבינים שברגע שהוא יקום ויעמוד על הרגליים, מה הוא ילך לעשות? הוא ילך לעשות את מה שאתה ציווית שצריך לעשות, לקבור מתים. זה מה שהוא ילך לעשות. אז מה? למה ניגרע? למה ניגרע? אז אנחנו למדנו, הלילה הזה, לילה של פסח שני, אנחנו למדנו את היסוד הגדול של למה ניגרע, שאפשר לבוא אל הקדוש ברוך הוא ולבקש ממנו שיכתוב פרשייה חדשה. אז הקדוש ברוך הוא יכתוב עלינו כולנו פרשיות חדשות בעזרת השם של כל מה שאנחנו צריכים, ואנחנו בעזרת השם נצליח לממש את התפקידים שלנו, את החלומות שלנו, למען השם ולמען תורתו, למען עם ישראל, למען ארץ ישראל, כל מה שצריך. שיהיה לילה טוב ומתוק, ושתהיה שבת שלום, ושתשרה הברכה בעיסה, ושהכל יעלה יפה, וכל המטעמים ייכנסו בתוך האוכלים, ובעזרת השם, שנזכה כולנו לעבוד את הקדוש ברוך הוא מתוך שמחה, מתוך חוות הדעת, מתוך בריאות איתנה, ושנזכה לחלוק אחד עם השני רק בשורות טובות, ישועות ונחמות, שתהיה לכולנו שבת שלום, ונתראה במוצאי שבת, ב-11 עם אליהו הנביא, בעזרת השם. רב ישוע.